מתי יש חופש, המפקד? רק הגעת ואתה רוצה חופשה? כן, המפקד, אני לא רגיל לישון עם כל כך הרבה אנשים בחדר אחד. תגיד את האמת, סרדין, אתה מתגעגע לאימא'לה? כן, אני רגיל שהיא שרה לי שיר ארץ לפני השינה. שקט! חבר שלכם עשו ואתם שוחקים? אנחנו עכשיו כולנו נשיר לו ביחד שיר ארץ עד שירדם באופן מוחלט. נומי נומי ילדתי, נומי נומי ני, אבא הלך לעבודה, יביא לך מתנה, ישוב עם צאת הכוכבים. כולם לשיר כי ביחד, 3, 4. נומי נומי ילדתי, עצוב, עם דמעות בעיניים. הקשב! ימין הפי! קדימה! שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. המחלקה, אמר שמש, אני רואה שאתה פתחת לי פה חוק דרמטי! לא המפקד, זה לא חוק דרמטי. זה טירון מסכן פוחד לישון לבד, אז החלטנו להשאיר לו קצת נומי נומי. אמר שמש אומר לי שיש פה טירונים שמפחדים לישון לבד בלילה! לא המפקד, זה רק זה טירון מסכין, השאר זה גיבורים. אמר שמש אומר לי שיש פה אנשים שמתגעגעים לאבא שלהם! לאמא, מפקד, מתגעגעים לאמא. אמר שמש, אל תצעק לי באוזן הזאת, אני כבר לא שומע בה! סליחה, המפקד?